תחת הבית שלהם, לכל דבר של התנדבות ותרומה משמעותית, כמובן היושב ראש שוקי של מנדלת הלב, סגני מלא מקומי שלמה פסי, שני לראש העיר אלעד שמעונוביץ', כמובן כל האורחות והאורחים, אלי שלנו, יקיר העיר מודיעין, מכבים רעות, שהוא רוח דוגמה להתנדבות ונתינה. והחיבור שלי עם מנדלת הלב בכלל היה תהליך מאוד מאוד ארוך. בן שלמה, שהיא לא נמצאת כאן לדעתי, לא ראיתי אותה, הייתה הראשונה אז שרתמה אותי לתוך הדבר הזה, וכמי שאני תמיד אומר, אין משפחה כמעט, בטח ובטח במדינת ישראל, שלא עברה את זה בצורה כזאת או אחרת. עברתי את זה עם אמא שלי לפני 21 שנה, בצערי עברתי את זה עם אבא שלי לפני 4 שנים. בתוך כל התהליך הזה אתה מתחבר לאנשים שבאמת עושים ברגעים אולי הקשים ביותר את הטוב ביותר שאפשר לעשות, ואנחנו כמובן עמדנו על כך שבסופו של דבר גם יהיה מבנה של קבע כדי שיוכלו לעשות פעילות מדהימה שמנדלת תלב עושים. ומדובר פה באמת באנשים לא רק עם נתינה, אלא בסוף גם העשייה הזאת מייצרת טוב לאנשים. תשבו ותשמעו את האנשים עצמם, את המשפחות, ותבינו כמה העשייה הזאת היא עשייה מבורכת, כמה אנשים צריכים את זה, וכמה זה נוגע בכל אחת ואחת מאיתנו. אז אני קודם כל באתי לפה כדי לומר שבוע טוב, בין לבין ככה יש איזה 5 אירועים. אז באמצע, לפני שאני הולך לברך בעירוני ב' עוד איזה 800 חניכים שמחכים, אז באתי לפה קודם כל להודות לדליה המדהימה שלנו, שבאמת תמיד היא עושה את הכל מהלב והנשמה, מגיע לה ישר כוח גדול. תודה רבה לשוקי שמסתתר לנו שם יחד עם האנשים היקרים. אמנם אנחנו נתנו את ההקצאה ואת המבנה, אבל אנחנו תמיד, העירייה עומדת לרשותכם לכל דבר בעניין. ובכלל אני חושב שלא רק החשיפה דליה, אלא אפשר תמיד לייצר אירוע נוסף כזה שמביא לא מעט אנשים מהעיר, גם לחשוף אותם וגם להביא לכך שהם יהיו חלק מהתרומה המשמעותית של הדבר הזה. אז שאלה כולנו שבוע טוב ומבורך, המון המון הצלחה, ומי ייתן שלא נזדקק, אבל כל אימת שיש, זה בסופו של דבר מבחינתנו, אולי הדבר החשוב ביותר להיות שם, כדי לתת ולעשות הכל על מנת לתת לאנשים שצריכים את זה ברגעים אולי הכי קשים. אז תודה רבה לכל העוסקים במלאכה. תודה חיים. הכל בסדר, אני בסדר. תודה. זה רגישות, גם אתה רגיש כזה. אני לא בטוח שחלקם יסכימו איתי. תלוי מתי. אז תודה רבה שלך, חיים, שבאמת הגעת, לא ברור מאליו. תודה רבה. אז ככה, קודם כל, קצת על למה אנחנו פה. בשנת 2001 הוקמה עמותת מנדלת הלב כקבוצת תמיכה לחולי סרטן ובני משפחותיהם. והמטרת העמותה היא בעצם ללוות את המתמודדים, וקוראים להם מתמודדים ולא חולים, זה משהו שאני למדתי בפגישה הראשונה שהייתה לי עם החבורה המופלאה הזו, עם הצדיקות. אז המטרה היא באמת ללוות את המתמודדים עם מחלת הסרטן ולשפר את איכות החיים שלהם, לסייע לעבור את התקופה הקשה שמשפיעה על כל בני המשפחה, אגב, לא רק בני המשפחה, גם החברים, יש הרבה מאוד מעגלים, להרגיע, לכוון, מתוך אמונה שכשיש חולה במשפחה, כל בני המשפחה והסביבה, כולם מתמודדים וזקוקים לתמיכה. מקום הפעילות של העמותה הוא פה אצלנו, במודיעין מכבים רעות. חיים קצת דיבר על זה, שיש פה בית, איך נדבר על זה קצת יותר. ואנשי עמותת מנדלת הלב, יושב ראש, ועד המנהל, הצוות המוביל, ראשי הצוותים והמקצועיים, הם משקיעים מזמנם וממרצם עשרות שעות בשבוע, והכל בהתנדבות. הכל בהתנדבות. איש אינו מקבל שכר. בהתנדבות. עוד דבר שהוא באמת לא ברור מאליו. אבל לצערנו, מדי שבוע פונות אלינו, לעמותה, כ-10 משפחות חדשות בעיר. כל שבוע. מספר המתנדבים עומד היום על 650 מתנדבים בתחומי הטיפול בגוף ונפש, מלווים טלפונים, מדריכי חוגים, מנחי קבוצות תמיכה, ביקורי בית,
אוסיות, עובדות סוציאליות, עובדים סוציאליים, תמיכה יומיומית, בישול, הסעות, שמירה על ילדים. תראו איזה מעגלים מכל כיוון. יש גם טיפולי גוף ונפש שניתנים על ידי אנשי מקצוע מוסמכים, על ידי בתי ספר מוכרים, במגוון של עשרות סוגי טיפולים. רייקי, רפלקסולוגיה, שיאצו, מסאז' רפואי, טווינה, דיקור סיני. יש דיאטנית, יש צמחי מרפא, פסיכותרפיה, NLP, אימון אישי, חווייתי, הכל מכל. וגם יש חוגים. ציור אינטואיטיבי, סריגה, יוגה, פילאטיס, פלדנקרייס, כתיבה יוצרת, ריקוד, ניה, ויש גם קבוצות תמיכה. לילדים יש גם פוטותרפיה, טיפול באומנות, טיפול בחיות, טיפול באמצעות גינון, ולמבוגרים שתי קבוצות למחלימות, קבוצה לבני משפחה, קבוצה לחולים וקבוצה לנשאיות BRCA. יש גם ליווי טלפוני, קבוצה של 50 מלווים שנמצאים בקשר רציף עם המתמודדים, תומכים בהם ומבררים את צרכיהם, כי יש עם מי לדבר. תקופה הזו מאוד מאוד משמעותי, הבדידות פתאום שנופלת על המשפחות, על המתמודדים, ויש עם מי לדבר. מאוד מאוד משמעותי. ולפני שנמשיך, אני רוצה להודות לשתי המוסיקאיות המדהימות והמוכשרות, איפה הם? שמה, אלן. להדס אלישע ולירון יובל, תלמידות בית ספר רימון, אנחנו בטח עוד נשמע עליכם, כי הייתם מהממות, על שינים אולנו ועודיינים מנגינתם וברוח העמותה, גם הן פה בהתנדבות. לפני שנמשיך הלאה, אני רוצה להזמין את דליה, המערכת שלנו. נושא דברים. אז אני קצת יקליל את האווירה, אני רציתי מההתחלה שזה יהיה ערב של חברות וכיפי ושיהיה לכם מאוד נעים פה, וזה ערב שכולו בנוי על אהבה. קודם כל זה התחיל באהבה של גיא ויעל. הבן שלי שהכיר את יעל בדייט בתל אביב, התברר שהיא גרה מולי, מולנו, עם ההורים המדהימים חגית ודני, שהם כולם טוב ועשייה טובה, וכשחגית סיפרה לי שמתנדבת בעמותה הזו, אמרתי, מה הם עושים? פתאום הבנתי כמה אני לא יודעת על הדבר הטוב הזה, ואיך לא כולם יודעים על זה, ואיך כל אחד יכול לתרום. אם אני יכולה לתרום שיעור יוגה, ומישהו יכול לתרום שיעור ציור, ומישהו יכול לתרום בכישורים שלו, טיפול או כל סוג של תמיכה, טלפונית או פיזית. אז זה ממש משהו שכולם צריכים לדעת עליו. וכולנו יודעים, אני באמת מסכימה עם העניין הזה שלא לקרוא לאף אחד חולה. כולם מתמודדים. היום זה אני, ומחר זה אתה. אין משפחה שלא עוברת את זה, ואין חולה ורופא, בעיניי כולנו באותה משפחה, וזה משפיע על כולם. ולכן, אני חושבת שכולנו מתמודדים, וכשיש מישהו בקהילה שלנו שלא מרגיש טוב, אז אנחנו שם לעודד, ואני מאוד מאמינה. אני כי מישהי שיש לי סטודיו, שנה הבאה חוגגת 40 שנה לסטודיו. זה לא אני, פתחתי את הסטודיו בגיל 24, אז אתם יכולים לעשות חישוב. אין שנה שאין לי מתוך הסטודיו בין 2-4 מתאמנים שלוקים בסרטן או במחלה קשה, ואני לא קורא להם בכלל חולים. אני אומרת, כמה תאים שלא מתחלקים בסדר, וזה הכל. אתם אנשים בריאים ויוצאים מזה. ולכן אני כל כך מאמינה בכוח של הקהילה והריפוי של גוף ונפש לצאת מהדברים האלה. וברוח הזו אני חושבת שברגע שיש קהילה תומכת, אתה מרפא את כולם. ואני חושבת שזה מה שאנחנו עושים כאן וזה מה שהעמותה עושה כאן. אז קודם כל, אם אתם מבינים למה הוזמנתם לכאן או למה הגעתם, כי כל אחד מכם הופך להיות עכשיו שגריר של הדבר הנפלא הזה. ולספר עליו, לתמוך בזה, להיות מודע למה שהם עושים. זה כבר המון, יש כאן הרבה גם רופאים שאני מכירה שהם מתאמנים אצלי, וחלקם גם חוקרים סרטן, אז כל אחד בדרך שלו יעזור כאן לריפוי. אז נמשיך הלאה, איריס. תודה, דליה.
במנדלת הלב יש פעילויות של גם חברתיות ענפות מאוד. אחת מהן זה שאחת לרבעון מתקיים ערב הנקרא יופי של פינוק, בו זכות המתמודדות לקבל שיעורי טיפולי שיער, פנים, ציפורניים, טיפולי גוף נוספים בליווי מוזיקה וכיבוד בערב שכולו למען המתמודדות. לאורך השנה מתקיימות הרצאות בנושאים העשירים ומגוונים. באוגוסט 2021, וכבר חיים דיבר על זה, נחנך בית מנדלת הלב במבנה גן ילדים שהוקצה על ידי עיריית מודיעין מכבים רעות, אשר שופץ והותאם לצרכי פעילות העמותה. בבית נקלטות משפחות המתמודדים החדשים, מתקיימים חוגים, קבוצות התמיכה, ישיבות הצוות המנהל והפעילות החברתית. בבית מוצאים המתמודדים נחמה ושלווה. ב-19 בדצמבר, ממש אותו, ערב נר שני של חנוכה, נצא עמותה לגיוס המונים. אנחנו עוד נדבר על זה לקראת הסוף. צפו, פגיעה. הכסף שיאסף יושקע כולו בהרחבת הפעילויות למען המתמודדים, הוספת קבוצות תמיכה, הוספת פעילות רווחה ולהחזקת בית מנדלת הלב. אני מתכבדת להזמין עכשיו את רינת לוי, שיחד עם שרה דולב הקימו את מנדלת הלב, וכיום רינת היא הפנים של העמותה. והנה חלק מצוות הקליטה, והנה חלק מצוות הקליטה, השיבוץ והוועד המנהל. בבקשה רינת. אני מזה גרועה בדברים האלו. אז אני חברת ועד מנהל בעמותת מנדלת הלב, ויחד עם שרה דולב ייסדנו את עמותת מנדלת הלב. כמו שאני רוצה להגיד תודה לכולכם שהגעתם פה, ולדליה שנעלמה לי הרגע, אבל תודה רבה על האירוח. ואני רוצה כבר לספר לכם על איך התחלנו קצת, וכאן פרטתם, פורטו חלק מהפעילות שלנו. אבל אני אתחיל עם זה של דרך לפני כ-20 שנה אני חליתי, ובעצם גיליתי שאין תמיכה בעיר למתמודדים עם מחלת הסרטן, ושם בעצם הסיפור מתחיל משם. והתחלנו עם קבוצת תמיכה שלאט לאט קהילה סביבנו, קהילה נהדרת, אנחנו גרים באמת במקום מופלא בעיניי, לאט לאט הכירה אותנו. זו הייתה קבוצת תמיכה שככה ממשיכה לכל אורך השני, קבוצת רכבת, ולאט לאט אנשים פנו אלינו ושאלו מה אפשר לעזור. אני יודע לעשות יוגו, אני יודע לעשות הילינג, אני יכולה לעשות קבוצה, אני יכולה לעשות באופן פרטני. ולאט לאט ככה גדלנו וגדלנו. בערך ב-2013 הצטרפו אלינו קבוצה גדולה של מתנדבים, בעצם הקמנו את העמותה כמו שהיום, שזאת נקראת מנדלת הלב. אז בעצם מה שאנחנו עושים כבר בעצם שמעתם, בעצם אנחנו נותנים תמיכה למתמודדים ולמשפחות שלהם, כי בראייה שלנו, שמי שמתמודד עם מחלת הסרטן, בעצם לא רק הוא מתמודד אלא כל המשפחה. ולכן כל השירותים שאנחנו נותנים, שזה יכול להיות טיפול פרטני, זה חוגים, זה קבוצות תמיכה, זה טיפולי גוף ונפש, זה בעצם ניתן לא רק למתמודדת, אלא גם לכל המשפחה. אז קצת אני רוצה אולי לספר לכם על החוויה הזאת, מה זה, איך אנשים אולי מגיעים אלינו ואיך זה, איך זה נראה, כן? הרבה פעמים, וכמו שנאמר כאן לפני כן, מגיעים אלינו בממוצע של 10 משפחות בשבוע, שזה המון, ומגיעים אנשים שבמצוקה מאוד גדולה. לפעמים הם מגיעים בזמן שהם רק חלו, אנחנו לפעמים השיחה ישר אחרי שהרופא מודיע להם שהם חולים, ולפעמים אנחנו יכולים גם להיות השיחה שאחרי שכבר הם התמודדו והם כבר עמוק בתוך המחלה, אבל רוב האנשים מגיעים במצוקה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו מקבלים אותם לשיחה ארוכה של לברר מה הם צריכים, איפה הם נמצאים, מי עוד צריך במשפחה וכך הלאה, ומשם אנחנו בעצם עוטפים אותם בכל מה שהם צריכים. נותנים להם טיפולים פרטניים, נותנים להם חוגים, נותנים להם קבוצות תמיכה לילדים שלהם, כל אחד מה שהוא צריך. ובעצם לפעמים אפילו אני רואה שאיך שנגמרת השיחה הזאת של השעה, הם פנים אלינו ואומרים, וואו, אתם לא יודעים מה זה, אתם לא יודעים מה רגע עשיתם לנו.
התחושה הזאת של הקלה, של שמישהו איתך, שמישהו עוטף אותך, שמישהו נותן לך, עושה שינוי נורא נורא גדול. ואנחנו ממשיכים כמובן להיות איתם בקשר. החלק שאנחנו רואים שהוא אולי כל כך משמעותי, זה שהרבה פעמים אלו שהתמודדו וקיבלו המון תמיכה, הם בעצם חלק מהמתנדבים שלנו הגדול. זה כי אנחנו קהילה בעצם שעוזרת, ואחר כך הקהילה הזאת חוזרת וגם עוזרת לאחרים, וככה אנחנו ממשיכים וגדלים כל שנה. אז זה פחות או יותר כאילו החוויה הזאת. אני רוצה ככה לספר לכם איך זה נראה. אנחנו נורא שמחים על הבית שלנו, אני נורא רוצה להודות לכם על שהגעתם היום. אני... דליה על האירוח הנפלא, אני חושבת שכמו שדליה למדה להכיר אותנו, אני מקווה שכולכם לאט לאט גם תכירו אותנו, וכל עזרה כמובן עוזרת לנו, אז תודה רבה. תודה רבה רינת. כעת אנחנו נשמע את סיפורה המרגשת של עדית אל כהן, מי שהסתייעה בשירותי עמותה, וכעת היא חלק בלתי נפרד ממנה. עדי, איפה את? עדי, יש כאן איזה עניין טכני, תגידי לנו איך את רוצה שנמשיך. הבנתי שאת הכנת מצגת, את רוצה שאנחנו נוציא את הטלוויזיה לכאן, או שאת יכולה לדבר בלי המצגת? זה הרבה דבר, קודם כל, אז שזה לא יהיה הרבה זמן לדבר. אנחנו נעשה כיסאות לכאן. אבל, אז בסדר, אז בואו, גיא, בואו נשים פה את המצגת, אנשים...